לא טוב? נגמר? נגמר בשנייה. הבטריה שלך לא טובה, אבל אני שם חדש, הוא גם לא עובד, אז ככה ששעונים האלה זה לא כדאי, זה פרסומת יותר מאשר תיקון. בואי נראה מה שאת הבאת כאן את השני. כן, כן, לא, אני קונה שעון. שעון, זה טוב, גם את לא יודעת. מה זה? השעון הזה, אני פשוט לפי הבטריה, אבדוק אם היא טובה או לא. כמה זמן בדרך כלל חיים השעון? הבטריה הזאת גם לא טובה. לא טובה, אז חדש. חדש, יעבוד רק. לא עובד, חבל על הזמן. את רוצה לסדר אותו, מנגנון חדש, זה מה שעושים היום. מחליפים את המכונה. כן, וכמה עולה? זה עולה לך 35 שקלים, אם שווה לך. שעון כזה בצורה שיש לך פה, הוא בסביבות 80-100 שקל. אם את רוצה חדש, במקום ישן, בבקשה, זה יותר פשוט, יותר קל. תבוא את חצי שעה. חצי שעה? אם יצא לי, ואת תשאלי אותי, גמרתי, תקחי, לא גמרתי, יהיה בו יום אחר. רוב התיקונים היום זה סוללות. רוב התיקונים, אבל יש כאלה שהם מחליפים, אז זהו. הייתי ממליץ לה, במקום לקנות להחליף את הקונה. אני עברתי לפה עם אבא שלי בזמנו, משנת 72. לפה, היה לנו חנות יותר למטה בדרך יפו. אנחנו התקדמנו כאילו לאלנבי. פעם זה היה אלנבי לא מה שהיום, היום אלנבי זה עייף, הרבה יותר עייף ממה שהיה לפני 10-15 שנה, אבל בסדר, פה התרגלנו. היום התיקונים הם יותר מסחריים, מה הכוונה מחליפים? אני לא מתקן את השעון שהביאה לי, אני מחליף אותו. וזה עושים גם בהרבה שעוני יד. בשביל זה אני יכול להגיד, אתה רואה את חצי שעה, עוד רבע שעה, אם אחרת הייתי... כבר השאיר את זה פה שבוע, צפתוי, לראות אם תיקלנו, לא תיקלנו, אם כן הצליח או לא הצליח. ככה אני גומר, עושה מלאק המנגנון, השעון עובד, 95% שהוא בסדר ואין סיפורים. מה שקורה בכל העולם, החברות הגדולות הן הממציאות, ואחר כך הם מעבירים את כל השיווק לכל מיני חברות קטנות שקולות את הפטנט. אבל היום בסין או בהונג קונג או בטייוואן, לא משנה איפה. מייצרים את אותם שעונים שפעם יצרה סיטיזן, סייקו, כל מיני מקומות, וזה מה שהולך בעולם. שען לא כדאי להיות היום. מי שמתחיל את המקצוע וחושב שהוא רק יהיה שען, חבל על הזמן. פעם למדו כשוליה, היה יושב בן אדם ליד מישהו, לומד, עושה, זה היה בכלל... אם יש הרבה עבודה, זה כמו מכולת, מוכרים, אם אין. אם אין הרבה, אז בעיה, אז הם מגיעים למצב שלא כדאי. לא כדאי להזיק חנות, הרי יש אותה הוצאות מסביב. זה לא שאנחנו מדברים פה על חנות שחייבים להזיק בכל מחיר. את רוצה שעון בשביל לעשות חרוזים עליו? כן. לא, אין לי. חבל, השעונים שיש לי לעשות עליו חרוזים יצא לך בדי יקר. את יכולה לקבל את השעונים האלה, אולי אפילו באפגד או איפה שמוכרים את החרוזים במחיר הרבה יותר זול. האמת. יש לי שעון שהוא לא רע ברגע זה, אבל אני... אין לי שום סנטימנטים לי אין לשעון. אני אעבור מישהו שאני אצטרך את השעון למכור, להחליף, להשתמש בו, אני אשתמש בו. יש לי גם את השעון שלי מהבר מצווה, מה הוא נמצא פה באיזה מקום, אני תמיד רואה אותו, רואה, הנה זה מהבר מצווה. המקצוע הזה הצטמצם, אתה לא רואה הרבה שענים. אתה לא רואה, אתה יכול לראות הרבה סוחרים ולא שענים. הצטמצם, אז בעצם הצמצום מנקז יותר לכמה שנשארים. אתה בא למוסך, אתה תשלם, יגיד לך 1,000 שקל תיקון, אתה לא תתווכח איתו אפילו חצי שקל. פה אני אומר לך 10-15 שקל, אתה מיד אומר במקום 15-10. פעם של הכל טלוויזיה, תיקון שעולה 400-500 שקל, היום הוא ייתן 200 שקל, בקושי יסכימו. למה... בן אדם אומר, מה, אני חדש וגמרנו, כן? תודה רבה שעונים, אין שום דבר מה לעשות. מקצוע השען, לפי דעתי, עוד 10 שנים, אני אומר בערך, לא יהיה שען. יהיה רק, נקרא לזה, 57 אני. אז תשמע, בגיל הזה כבר רמת העבודה יורדת, נגיד ככה, לאט לאט. אז
אני אעבוד פחות, אבל יספיק לי. פה ברצועה, יש לך את החלק הזה? אתה צריך את הרצועה? אני אתן לך את הרצועה כבר הולכת, מה אתה... אתה רוצה רק את החלק, אני אמצא לך משהו. אם אתה רוצה לי, זה הכי טוב. כן, אבל הרצועה כבר... תראה, שמתי לך... תחשוב להחליף את הרצועה פשוט, זה לא אותו צבע. רגע, אבל זה יכולה להשתמש עם זה ככה? אה, זה לא אותו צבע? כמה עולה הרצועה? רצועה עולה 20 שקל. זה אותו דבר, אותה רצועה? אתה רוצה רצועה לראות איך נראית? לא, אני יודע, אבל אתה שואל. לא, אתה שואל. אותו דבר, למה שלא יהיה אותו דבר? בקיצור, תראה לה את זה, אני מבוא מחר לחלוק. מה מגיע לך? טוב, בסדר, אני אעשה לך פה. תודה רבה. ביי, בבקשה. השעון שלך מוכן. ידעתי. תראי, אני שם לך פתקית על השעון, וזו האחריות שלך לשישה חודשים, בסדר? כמה? שש. יש לך את הבטריה שהיא טובה, לשים רק בטריות טובות, שלא נוזלות. תודה רבה. בבקשה. תודה לך. להתראות, לא טוב.